אז אחרי שדיברנו על מלא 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 פערים, אני מביאה את יעלי, סיימנו את החלק הראשון, דיברתי מלא יעלי, בואי נעשה את זה מהר. יעלי מצטרפת אליי כדי שאנחנו נדבר ביחד על מה כתוב כבר על הקיר מאז הקורונה ועוד. היא מצטרפת לפה כי כמו שגולדה אמרה, פסימיות היא מותרות שאנחנו לא יכולות להרשות לעצמנו, אז כדי להרים את השיח, ואני מפסיקה לשתף. ויעלי זה עובר אלייך, אבל לפני, בואי תתחילי, ותספרי לנו לרגע, תשתפי אותנו, תציגי את עצמך רגע, ותספרי לנו מילה או שתיים, למה את פה? כאילו, אמרת לי בהתחלה לא. אז היי, נעים מאוד, אני יעל שמואלי. אני אימא לשלושה ילדים, אני גרה בתל אביב, נשואה לליאור, ואני עובדת באמדוקס, אני VP HR של יחידות הקורפורט, ועובדת ב-Co-Leadership, מובילה את ארגון ה-Global Talent and Reward. ולמה אני פה? אני פה כי הנושאים מעניינים אותי, אני פה כי העידן האג'נטי זה הדבר שמדליק אותי, אני חושבת שכולנו צריכות להיות שחקניות בתוכו. באתי להרים, אני חושבת שאני אופטימית מאוד לגבי המקום של נשים בתוך העידן הזה, אני חושבת שיש לנו, לדבר על זה בהמשך, כוחות על שהם בול יושבים במקום כדי להתמודד עם העידן הזה, ולכן אני פה היום. ואולי אני טיפה אספר על העידן הזה, על האג'נטיות. זה בסדר לימור? כאילו אני רגע רוצה כן, מצוין, את לתאר מקצרת איך לי את זה השאלה. מרגיש. בבקשה. אוקיי, אז איך זה מרגיש היום בארגונים? אז אני אתאר את הארגון שלי. אנחנו עוברים מאקספרמנטציה עכשיו, כאילו, זה יופי, הנה כלי, הנה כלי, הנה כלי, למעבר לצוותים היברידיים שבהם האדם והמכונה עובדים ביחד, ותהליכי העבודה משתנים לגמרי, ובתוך הדבר הזה והטכנולוגיה שמגיעה ומתאפשרת, מוגדרים מחדש גם התפקידים של האנשים, אנשים ונשים, זה לא משנה, וגם התפקידים של המכונות. בפיתוח רואים את זה הרבה יותר חזק, אז מי שפה מהפיתוח ודאי מרגישות את זה מאוד. אני חושבת שבשאר התחומים זה נורא נורא תלוי, גם בתחום, גם בארגון שעובדים בו, גם במקום שממנו באים. obviously זה ייקח עוד קצת זמן, אבל נרגיש את זה בכל דבר. ואני חושבת שזה מאוד מאוד דרמטי. אחרי זה נשווה לקורונה, אבל אני לא, במהלך חיי לא חוויתי כזאת טרנספורמציה בסדר גודל כזה וכזאת אינטנסיביות. ואני חושבת שאלה אם כן אנחנו זורקות עצמנו כדי לשחק בתוך הסיפור הזה, להתנסות, להעז, ללמוד, fake it to make it, לא משנה מה, אז אנחנו נפספס רכבת שדוהרת, ושאנחנו יכולות להגדיר בתוכה הרבה דברים טובים עבור עצמנו. אז ככה זה נראה מאיפה שאני יושבת. מה נשתנה? כי יש הרבה דברים שאנחנו כבר יודעות, המון זמן, לא רק את ואני, הרבה שיושבות פה, יש דברים שהם כבר על הקיר, המון זמן. התחזיות שקורות עכשיו הן כבר באמת מלפני המון שנים, אבל מה הפנמנו? זאת אומרת, יותר מעניין אותי לדעת מה הפנמנו מאז בארגונים, מה את מרגישה שאתם היום תתנהלו אחרת בחזרה לשגרה ואני מדברת כרגע ישראל, כאילו בואי תעשי איתנו, אני יודעת שאת נורא גלובלית, אבל אם היו שואלים אותך נגיד, או אם את רואה מה עושים, איך את ממליצה, יושבות פה מנהלות משאבי אנוש, להחזיר את המשאב, או את עצמכם לשגרה תהליכית, אחרי גם איך שהדברים ששמעת קצת שהצגתי לפנינו, איך את רואה את זה? תגידי לנו משהו, יש לך. קודם כל אני חושבת שהקורונה היא הייתה הפרק המקדים לכל האירוע שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ועם כל כמה שחזרנו אחורה וניסינו לראות מה היו הפרדיקציות אז זה היה אז, אז למדנו לעבוד אחרת, אז למדנו לעבוד רחוק מאנשים, זה הדגיש לנו אולי אז כמה הקשר האנושי הוא חשוב, כמה פנים אל פנים, להגדיר מתי עובדים ומתי מפסיקים כי הכל התערבב שם, אבל אני חושבת שקצב השינויים עכשיו הוא אחר לחלוטין והוא הרבה יותר רב-מימדי. ואז זה קרה לכולם במקביל, ועכשיו זה לא. זה תלוי במקצוע שלך, זה תלוי בארגון, זה תלוי נורא
בבן אדם. אז כולנו עברנו לעבוד וירטואלית, בסדר? או עברנו לתקשר וירטואלית, כולם היו בבתים, לכולם היה פוטנציאל לקוביד, לכולם. ועכשיו זה לא, זה קצב אחר שהוא קורה, ואפשר או להשתתף בו או לא להשתתף בו, אוקיי? ואני חושבת שיש פה הבדל מאוד מאוד גדול. כמובן שאני קוראת לכולנו להשתתף בו, כי אני חושבת שברגע שנפספס מדי, אז פשוט יהיה נורא נורא קשה לחזור. אני חושבת עוד דבר ככה שאני רואה זה מנגנון העייפות, או ככה ליבור דיברת על איך חוזרים, ותכף נדבר על איראן 2.0 כזה, אבל אני כן אגיד שאני חושבת שבקורונה חווינו כולנו burnout, ובאמת לא היה הבדל בין בית ועבודה, וילדים ישבו ככה כל הזמן והבלבול הזה. וגם עכשיו אני חייבת להגיד שעבודה אג'נטית היא עבודה מעייפת. כל היום אג'נטית, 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 אני לפעמים מוצאת את עצמי, זה מאוד מעייף, ולפעמים פתאום יש איזו עייפות כזאת ולא מבינים למה, ואני חושבת אנחנו עוד לא מבינים את הסיפור הזה של AI פתיג, וזה עוד יפגע בנו, וזה עוד יהיה משמעותי. ואני אגיד שלתוך הדבר הזה, במדינת ישראל נכנס רגע המצב המאוד מורכב שאנחנו נמצאים בו כבר 3 שנים, וגם איראן האחרון, אבל לא רק. ואת שואלת על חזרה לשגרה, אז יש לי כאילו תפיסה קצת אחרת, אני לא חושבת שיש חזרה לשגרה, כי אני לא חושבת שיש שגרה. ואני לא חושבת שאנחנו חיות יותר בעולם שבו יש שגרה. אין שגרה. כאילו, ואולי זה הדבר הכי גדול שאני לומדת, ששגרה כנראה כל אחת מאיתנו צריך לייצר לעצמה, ולהבין מה זה השגרה שלה, או מה העוגנים שלה, שעליהם היא לא מוותרת, שהם שומרים עליה, שהם שומרים על בני משפחתה, על הקרובים שלה, שהם הופכים אותה ליותר יצרנית או פחות, ליותר עמידה או פחות, ליותר יצירתית וכולי, ואין שגרה של כולם. לא יודעת להגיד את זה, לא יודעת להגיד שאפשר להתניע את כולם מחדש, לא מכירה כזה דבר, זה הפך להיות נורא נורא אינדיבידואלי. אני חושבת שבתור מקומות עבודה צריכים לאפשר למרווח הזה, ואין לצפות שכולנו חוזרים עכשיו ומתחילים לתפקד אותו דבר במרווח של השבועיים שנתנו לנו באיזה הפסקת אש. לא, כל אחד ימצא או תמצא את השגרה שלה, והשגרה היא משהו נורא אינדיבידואלי. ועל אחת כמה וכמה במדינה כמו שלנו, שבאמת, who knows. זהו, זה ככה מה השתנה. יעל, אני חייבת לשתף, דיברתי הבוקר במקרה עם נועה מנלה, ודיברתי על זה שאנחנו מצוינים בשגרה, וגם למדנו להצטיין בזמני חירום, אנחנו יודעים לתפקד כבר מעולה, ושהאתגר הוא יותר במעברים, in, out, ואפילו את זה הוא תיקן אותי ואמר, אין מעברים. את לא עוברת לשום מקום, את ממשיכה בשינוי, כאילו המעברים הם משינוי לשינוי לשינוי, אז תפסיקו לחשוב שאתם גם באיזה זמן מעבר. כאילו, עוד צעד קדימה הזה של באמת גם המונח שגרה הזה כבר כאילו לא באמת, מה זה שגרה? שגרה זה שייך לפעם. בדיוק. הוא אמר לי, את עבריינית, מלשון את חושבת עבר. אוקיי. יפה. אני חייבת להודות שתודה רבה נטע, תודה שכאילו אתן עושות את העבודה ואני לא צריכה להגיד את זה, כי אחרי זה יגידו שזה בגלל שאני, אז כן, תודה לשתיכן על העידוד, אני בכוונה שואלת את זה על השגרה, כי רציתי שזה יבוא קצת גם מכן, ותודה על זה. אני רוצה שנייה רגע שנדבר רגע על חוסן, כי כרגע אני כן נכנסת לקטע ישראלי לשנייה, בסדר? עד עכשיו הכל היה נורא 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 גדול, קורה לנו, קורה. אבל בישראל, כישראל, יש לנו צורך לדבר על מילה חדשה שכבר מדברים עליה מלא זמן וכבר נמאס לכולם לדבר עליה, אז תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל אני רוצה רגע שנראה איך המילה הזאת התפתחה, ומה אני רואה, מה אנחנו ראינו שהיום זה הדבר. סוף קורונה, סגר ראשון, אנחנו עושים מחקר על הנורמל החדש עם מובילים מהתעשייה, יעל הצטרפה ואנחנו עוד שנייה נפתח את זה ביחד, יעל עוד שנייה מצטרפת, תתארגני. כשבעצם אז התחילו לדבר על חוסן ולהגיד שזה בסדר, it's okay, not to be okay, נכון? ואז גם התחילו לדבר על משהו שכבר מ-2016, שחוסן זה לא רק לחזור לאיפה שהיית, איזה שאנחנו יכולות
לחזור למקום יותר טוב. עכשיו, בגלל שכמו עכשיו, כמו בקורונה, אין לאן לחזור, אז אתה חייב לחזור למקום יותר טוב. ואז הלכנו לשביעי באוקטובר. בשביעי באוקטובר, אחרי השביעי באוקטובר, העניין היה שזה בסדר להיות בסדר, כן? היינו צריכים להחזיק את הגם וגם. היינו צריכים להמשיך לעבוד. זה היה חוסר, מי שהצליח להמשיך ולהיות בסדר. היום, כשאנחנו, במה נשתנה הפסח הזה? כשהלכתי והסתכלתי על המחקר עוד פעם, לפני שיעל, שדיברנו על להכין את הדבר הזה, אז יעל שאלה אותי, נו, אז מה השתנה? ומה עניתי לך? שראינו את אמרתי, העתיד, אבל הכל השתנה. ומה איבדנו? את התמימות. נכון, ואת חלבת העשייה. אנחנו מדברים על לא עוד שינוי, אנחנו במציאות שדורשת מאיתנו לעבוד אחרת, לחשוב אחרת ולנוע אחרת, עם ההבנה שהנורמל החדש זה עומס חרדה ושחיקה קוגניטיבית. זה הנורמל החדש, לפחות בשנים הקרובות, אני לא יודעת, לא נראה שזה הולך לשום מקום. ואני חושבת שהשחור החדש, אם דיברנו אז על well-being, זה ויסות וניהול קצב, כי זה לא זמן, זה לא צ'יל טיים. אחרי קורונה, עפנו על עצמנו, עשינו צעדים מאוד גדולים בקורונה, צריך לראות איפה אנחנו נמצאים עכשיו. עכשיו אני רוצה רגע לשאול אבל אותך, כי את דיברת על הג'נטיק AI ואני חושבת שאת יכולה לתת לנו עוד קצת, אם אני אומרת, אוקיי, הבנו את מצבנו, זה המצב, ועוד מעט אני אדבר על זה, על איך אנחנו יכולות לצאת מזה, אבל אנחנו כרגע עדיין באפיון מציאות. יעל, אבל את איתי, אז בואי רגע נחשוב על רגע על מה זה לנהל בעולם של הג'נטיק AI בתור מנהלת HR בחירה, יש פה לא מעט, וזה נורא מדליק אותך, ואני לא בטוחה שזה מדליק את כולם. מה יש בדבר הזה? כאילו דיברנו על הפטיג, דיברנו על זה שזה עוד לא באמת עושה את העבודה שאנחנו קיווינו ורצינו, שהוא ייקח מאיתנו עבודה, כי באמת אין דבר יותר טוב מאשר לתת לאישה זמן. אבל איך זה נראה לך? כאילו, מה זה אומר ביום שאחרי לעשות, לנהל צוות בלנדד עם אייג'נטים של AI? מה זה משנה קצת בתפקיד שלכם? כי זה בטוח משנה. אני אעשה חיבור בין מה זה משנה בתפקיד שלנו ולמה אני חושבת שנשים הן מעולות בזה, בסדר? עוד אפילו בלי לדעת. אחד, אני חושבת שזה דורש הרבה אמפתיה, גם לאנשים שעוברים את התהליך בתוך הצוות. לא יודעת אם לקבל אייג'נט כבר פיתחנו אמפתיה, אבל כאילו לראות את האנשים ולראות את המכונות ולראות את האינטראקציה ולהבין מתי מישהו עולה ומישהו יורד. שוב, על אייג'נטס אני עוד לא יודעת, אני אחכה רגע שכמו עבריינות יהיה איזה קוינינג של הסיפור הזה, מה זה, מה רואים בהם ואיך אפשר להיות אמפתיים כלפיהם. אבל אני חושבת שנשים, יש להם את היכולת כאילו לראות את האינטראקציה ולראות למי מה עושה טוב, ולחלק משימות בהתאם ליכולות ובהתאם למוטיבציות. וזה בצוותים היברידיים יש מלא. גם צריך לראות את חברי הצוות בתוך הצוות הזה. בסוף צריך להבין מה המכונה יכולה או לא יכולה לעשות, ומה אפשר לעשות ביחד, ומי יכול לעבוד עם אז במובן הזה זה כזה. אני חושבת שגם מולטיטאסקינג זה משהו שנשים עושות מעולה. צוות שהוא היברידי, הוא צוות שהוא פוטנציאלית, הוא עובד 24/7 בכל מקום בעולם. האג'נט ממשיכים, האנשים בצוות, בין אם הם במקום אחד, בין אם בהרבה מאוד מקומות, כאילו הצוות הוא כל הזמן. הוא כל הזמן בעצם, מרגע שמכניסים אייג'נטס פנימה. ואני חושבת שנשים יש להם את היכולת להחזיק את המורכבות הזאת, ואז אני אגיד שאני חושבת שיש להם גם את היכולת לארגן ולנווט, ולמצוא את הסנטר, כי זה נורא מורכב, ואלוהים יודע איך, זאת אומרת, אפשר להיות נורא ביקורתיות כלפי עצמנו, איך אני עושה את זה, מה אני עושה את זה. ובסוף אני חושבת שנשים בונות הרבה אמון, שזה משהו שצריך בצוותים כאלה, ואיזה יומן ילך אחרי מנהלת שהיא, רגע שאולי מביאה את המחליף או את המחליפה,
שדוחפת טכנולוגיה פנימה, כל אחד או כל אחת ישאלו את עצמם, טוב, זה יחליף אותי מתישהו, זה יעשה אותי טוב יותר, פחות טוב. אני חושבת שנשים יש להם את היכולת הזאת. בסוף, באמת, האומץ לקפוץ פנימה, את זה אני רוצה מאוד לעודד. וכאן בכל הנשים המנהלות, תחת חברי צוות שהם לא אנושיים. אז תודה יעל. ובאופן כללי אני אסכם את זה רגע, לפני שאני עוברת לשלב הבא. יעל, את תצטרכי להחזיק עוד משהו, כי אני מחזירה אותך, אני הולכת לתת לך משימה. אני הולכת לדבר עכשיו, כי אנחנו עוברות לשלב הבא, השלב הפרקטי. אוקיי, אז מה עושים עם זה? יעל נתנה קצת, אם תרצי, את רוצה לתת עוד קצת על נשים, כי את נתת די סופר פאוור, שדי מסבירים מה אנחנו עוד יכולות לעשות בעתיד. נראה לי נתת לנו את זה. עוד שנייה נראה איך עושים את זה מתודולוגית, אבל אני רוצה שתחזיקי לך בראש, כי דיברנו עכשיו על המלצות, אז אני רוצה שאת תחזיקי לך בראש מכל הדברים שאני הולכת לדבר עכשיו, בכמה זמן שנשארנו, איזה משימה את לוקחת אחת, ומכניסה אותה למחר ליומן, כי בסוף היום, אני מאוד מקווה שמי שכבר הייתה פה, ורובם כבר יודעות החומר, תיקח את זה ותפנים עוד יותר לתוך היום-יום שלה,